זה, עוד שנייה יהיה פה. חיווי ההקלטה איתנו, ואנחנו בשיא ההתרגשות להציג לכם את החזון שלנו ואת התינוק שאנחנו מבקשים להביא לעולם איתכם, בית הספר החופשי. אז תודה רבה שאתם פה, ואנחנו, וואו, אני כאילו עם פרפרים בבטן, יש לי פה ליד נקודות שרשמתי כדי שאני לא אשכח מרוב התרגשות, ככה לתת לכם את ההיילייטס של האירוע. אז קודם כל זה שכולכם איתנו זה אינדיקציה ממש ממש מעודדת, שאנחנו נוגעים פה בצורך משותף של כולנו, כי בעולם שבו אנחנו חיים, אנחנו נודדים, אנחנו בתנועה, ומה לעשות, מערכת החינוך לא שם, לא התאים את עצמה לעידן הנוכחי, שריד מהמהפכה התעשייתית שמלווה אותנו, ונראה לי שהגיע הזמן לשינוי, אבל נתחיל בקטן. אז אנחנו פה בעצם כדי לשאול כמה שאלות פשוטות של איך נראה בית ספר שיכול להתאים למשפחות נודדות, בלי לוותר על העומק של הלמידה, על החיבור הקהילתי, וגם עם אפשרות להסמכה ישראלית, מה שנקרא להתאמה לתוכנית לימוד ולבגרויות וכיוצא באלה למי שזה כן חשוב לו. אנחנו לא באים אליכם עם מוצר סגור הרמטי, אנחנו באים עם חזון, אנחנו באים עם נכונות לבנות יחד איתכם את הגרסה שלו, שזה הכל, מה שמוביל אותנו זה הצרכים האמיתיים, גם של הילדים וגם של ההורים. מהסקרים ששלחתי וששיתפתם איתם פעולה בצורה מאוד משמחת, עולה תמונה ממש ברורה שיש קושי ממשי ביכולת של ההורים להוביל את הלמידה הזאת בזמן המסע, בזמן הנדודים. אני אישית גם יכול לספר, יש לי בכור בן 12 שבוע הבא ובת 9.5, כל אחד מהם עולם ומלואו מן הסתם, כל אחד מביא את האתגרים שלו, וזה כל כך מורכב להיות הורה מורה, שצריך להתמודד עם כל הקשיים שעולים, ועדיין להעביר את התכנים בצורה ברורה ויעילה. אז זאת ההקדמה. הבית ספר החופשי הוא בעצם מיזם, חלק שאלו אותי, הוא וירטואלי כרגע, הוא וירטואלי קהילתי למשפחות ישראליות, זאת הקומה הראשונה, לאו דווקא סוף הדרך, ואת שני היקרה שנמצאת איתנו פה, הכרתי פיזית בפאי, במשחק פוקר סוער, ומשם התפתחה ידידות נפלאה, ויצא לי להתרשם ממנה גם כאדם, אבל גם כמישהי שמשקיעה הרבה שעות בעבודה שלה, ונמצאת שם עם לב וכוונה לא רק כמקום עבודה, אלא באמת כהובלה של איזושהי תנועה חינוכית. ככה אני התרשמתי שני. ומתוך ההשראה הזאת פניתי אליה, כי הבנתי קודם כל אני מאמין בשותפויות, together is better. זה גם כל הרעיון של הקהילות, ולזיסקול כבר יש תשתית מדהימה, ויש להם כיוון פדגוגי, ויש להם מאגר מורים, והם כבר גוף שעובד ופעיל, גם בשוק הפרטי, גם בשוק המוסדי של עיריות וגופים חינוכיים אחרים. אני יכול להגיד לכם שהזרע לדבר הזה כבר נזרע לפני כמה שנים, במהלך הדרך הוא נזנח לעתים, לפעמים היה נראה אפילו בלתי אפשרי, והנה אנחנו פה. הסתכלנו על כל מיני מודלים בעולם מההורות שלנו, כדי למצוא פתרונות טובים לנו ולילדינו, ויש באמת הרבה יוזמות שיכולות להיות מקור להשראה, והדברים האלה קיימים בעולם בפורמטים כאלה ואחרים. היה אפילו איזה, לא משנה, יש שם ביקורות שעלו על הדבר, אז אם אין לי דברים טובים להגיד, אני מעדיף לא להגיד, אבל בקיצור, ניסינו ללמוד גם מדברים שראינו שאחרים ניסו להוביל במהלך הדרך, גם מיוזמות שאנחנו לקחנו חלק בהם כמשתתפים,
ואני מקווה שנצליח פה לפצח איזושהי משהו, שיטה, דרך שתתאים לכולנו, כשמה שמנחה אותנו זה חופש, משהו שלא תלוי רק בקהילה פיזית, רק בעיר או מיקום פיזי מסוים, אלא שיכול לזוז איתנו בעולם, בכל מקום שבו נהיה. העומק של הלמידה, שזה יהיה לפי רמה, ולאו דווקא לפי גיל, אלא משהו שיתאים, ולא כמו בכיתה של 40 תלמידים, שחלק מהם כבר כל כך מתקדמים, שהם לא מקשיבים בכלל למורה, כי זה משעמם אותם ולא מאתגר אותם בשום דרך, ואחרים לעומת זאת מתקשים, והמורה רץ בשבילהם מהר מדי. כולנו בטח יכולים להיזכר בחוויות ילדות כאלה ואחרות שלנו בבית הספר, אז פה אנחנו רוצים לבנות משהו שבאמת בודק את הרמה המתאימה לילד, ומשבץ אותו במקום הנכון לו, לא תרחיב על זה אחר כך, אני מאמין. ובעצם לבנות פה רצף, שגם יש מורה שרואה את התלמידים ומלווה אותם, לא איזה שיעור זום מזדמן שעולים אליו ואחרי זה ממשיכים הלאה, אלא משהו שמלווה גם במהלך הפערים בין שיעור לשיעור, עם כל מיני פרויקטים וחוויות, וכמובן ליצור סביב זה איזשהו בית, איזה מקום קהילתי שאנחנו יכולים להיות בו ביחד, גם ההורים וגם הילדים, וכרגע אנחנו בקומה הראשונה, כמו שציינתי, אז אנחנו מסתכלים על גילאים של בין 8 ל-18 פחות או יותר, ומה עוד? אין פה כוונה לעשות משהו מבוסס ציונים או מבחנים. מה עוד רשמתי שאולי התפספס? אנחנו כמובן לא מתחילים בתור בית ספר מלא, זאת אומרת, בשלב הראשוני זה לא יהיה איזה תחליף לכל מה שבית ספר פיזי מספק, אלא נתחיל בקבוצות של פיילוט, כמו שאמרתי, שמחולקות לרמות או לקבוצות של העשרה של תחומים שמוצגים באתר, שאתם עזרתם לצמצם ולבחור את הנבחרים, ומשם השמיים הם הגבול. אז אני באמת מזמין אתכם גם תוך כדי הדיבור שלנו לרשום לנו בצ'אט ככה רעיונות שעולים לכם, קשיים שאתם צופים, whatever, כל מה שמהדהד בכם וחי בכם במהלך השיחה, אתם מוזמנים לשתף בצ'אט. אחרי זה אנחנו גם כמובן ניתן לכם את הבמה לשאול ישירות שאלות, גם את הצוות, גם אותנו אם תרצו. ובואו נקווה שביחד נצליח ליצור פה איזו חוויה נהדרת לנו ולילדים במהלך המסע והנדודים שלנו. אני מסיים את שידוריי פה ומעביר את השרביט לצוות הפדגוגי הנהדר שלנו. אז אוקיי. לא ראשי, מי שרוצה. אני לוקחת את הבמה, אני עוברת מסך, תעדכנו אותי, עבר? שקף עבר? עבר. אוקיי, אז על מה נדבר היום? ככה בקצרה, אז נציג מי אנחנו, יניב התחיל עם זה ותכף נגיד עוד קצת החזון, גם פה יניב דבר עליו, נציג את שני המסלולים ונדבר על איך מצטרפים ומה זה דורש בעצם. יניב, אתה רוצה להוסיף עוד? קצת על הקהילות? אני מניח שרוב הקהל, אם לא כולו, הגיע דרך הקהילות, אבל אם לא, אז אנחנו מנהלים רשת של קבוצות וואטסאפ, גם לפי יעדים גיאוגרפיים בעולם, זאת אומרת, מי שנמצא בפאי, בצ'אנג מאי, בבנקוק, בבלי עוד לא, אבל הרבה יעדים, וגם לפי תחומי עניין משותפים, כמו פרנסה במסע, או בעלי חיים במסע, או ילדים במסע, כדי באמת לאחד את השבט הנודד הזה, ולהשתמש בכוח הקהילה ובחוכמת הקהילה, למטרות ברורות, ולא צריך להרחיב עליהן, נראה לי. אוקיי, בסדר גמור. אז אני אספר אולי על Z-School בכמה מילים. Z-School עוסקת בהמון תחומים בחינוך. אנחנו גם מלמדים באונליין ילדים מכל העולם, גם בארץ וגם בעולם. אפילו מלווים תיכוניסטים להגשה לבגרות ישראלית.
יש לנו גם שלוחה ביוון, בית ספר קטן שמלמד לבגרות אקסטרנית. אנחנו מפעילים המון תוכניות של קורסים לחדשנות וטכנולוגיה, וגם באופן פרטי וגם בבתי ספר, גם במרכזים עירוניים, גם עובדים עם עיריות. יש לנו קטגוריה של מוצרים דיגיטליים, קורסים ללמידה עצמית, יש לנו קמפוס חדש שהתחדשנו בו בחודש האחרון, יש לנו פלטפורמות ללימוד AI, אם זה לומו או אם זה מערכת חדשה לווייב קודינג, אז אנחנו עושים המון המון דברים מעניינים. אני אגיד על עצמי במילה שלפני שנתיים, בקיץ לפני שנתיים, הרמתי טלפון ליניב, המנכ"ל של Z-School מפאי. סיפרתי לו על עצמי, אני עוסקת בחינוך מקוון המון המון שנים, וככה אמרתי לו, סיפרתי לו קצת על האני מאמין שלי, ושנה אחרי, כמעט שנה אני כבר שכירה פה, וככה התחלתי לטפח את החזון הזה, והחיבור עם יניב, פוקר תאילנד, איכשהו שמור אצלי, זה היה ממש כזה מין חיבור מתבקש לאורך הזמן שנבנה. אני אדבר קצת על החזון, שמה שדיברנו, אני אנסה לא לחזור על הדברים, אבל אנחנו כן רוצים שיהיה אפשר להצטרף לתוכנית מכל מקום בעולם, מכל אזור זמן. אנחנו רוצים שיהיה לוז שהוא מותאם אישית, ואנחנו נתחום את הלימודים בסוג של אינטרוולים של חודשיים. זאת אומרת, כל חודשיים יהיה נקודת כניסה, נקודת יציאה, איזו חשיבה מחודשת על המסלולים הבאים, על הקורסים הבאים, באמת בשביל לפעול כמה שיותר, לאפשר כמה שיותר גמישות לכל מי שמצטרף. אנחנו נפעל גם באופן סינכרוני, מה שנקרא בזום, בגוגל מיט, שיעורים אונליין, לייב, וגם יש לנו מערכים שאנחנו שולחים, מערכים אינטראקטיביים, בלאבאבול, בכל מיני כלים אחרים, שאפשר לתרגל אותם, והכל נמצא בתוך הסביבה של כל קורס שלנו. עיקרון נוסף לצד גמישות מלאה, הקצב טוב? כן, מעולה. אוקיי. עיקרון נוסף זה נושא הקהילה. יש איזשהו מתח בין להתקדם לימודית, על פני החומר, מה שנקרא, לבין לייצר איזושהי תחושת שייכות בתוך הקהילה, בין הילדים עצמם וגם בין ההורים וגם בין צוות ההוראה, ואנחנו מאוד רוצים לייצר את השייכות הזאת שהיא תהווה מוטיבציה ללמידה ותחזק אותנו ותוביל אותנו קדימה. ועיקרון שלישי זה איכות הלמידה, וזה פה יש את הגב של Z-School ואת לורי, מנהלת הפדגוגית שלנו, שאנחנו עובדים עם מורים מקצועיים שמנוסים בלמידה מקוונת ויוצרים חיבורים מאוד משמעותיים עם התלמידים. אנחנו מכוונים לקבוצות קטנות של מינימום 4 תלמידים בקבוצה, ובמקצועות הליבה עד 8 תלמידים. יהיה ליווי ותהיה הכוונה, ונהיה בקשר עם כל הורה, לגבי כל צורך שיש. אנחנו מאוד מכירים את זה הכל דינמי בחיים, ולפעמים צריך לעשות שינויים ולהתאים תוך כדי תנועה. יניב גם אמר את זה, ואנחנו מאוד מכירים את זה פה, ואנחנו מאוד גמישים ביכולת שלנו להתאים את עצמנו. וכמו שאמרתי, יש לנו את הקמפוס שלנו, והתכנים עולים לשם, וסיכומים להורים, וחומרי תרגול, אז הכל נמצא שם. אתם רוצים לעשות עכשיו שאלות או להמשיך? זאת אומרת, אם יש שאלות על חלק הזה, או להמשיך הלאה? כנראה להמשיך. להמשיך, אוקיי. אז חשבנו על 2 מסלולים משלימים, שככה יעטבו את הדרך בתוכנית. המסלול הראשון הוא Back to Basics, חזרה ליסודות, בעברית, באנגלית, בחשבון, בהלימה לתוכנית לימוד הישראלית, אבל לא בחפיפה מלאה, זאת אומרת, לא בהכרח כל מה שכולל את תוכנית הלימודים, אלא כן מתוך הבנה שיש פה יסודות שחשוב להקנות אותם. יסודות, חשוב להקנות אותם. ב-Back to Basics המסלולים, כל קורס אמור להיות על פני 3 פעמים בשבוע, עם עוד קצת תרגול בין לבין, אם הקבוצה תזרום.
ויש רמות שאנחנו ננסה בעזרתכם למפות את הילדים לרמות הנכונות שלהם. יש לנו הרבה ניסיון בדבר הזה, ואולי לורי תרחיב על זה. והמסלול השני הוא מסלול Next Gen, שזה קורסי חדשנות ו-AI וטכנולוגיה, ויש לנו פה כמה מהמורים שלנו ומובילי המסלולים שיוכלו לספר במילים שלהם. אני אוסיף פה בנקודה הזאת שהצורך ברור, אנחנו יודעים מה הצורך שיש, גם אני חוויתי אותו, בסופו של דבר אחרי 9 חודשים אנחנו חזרנו לארץ מתוך רצון למסגרת חינוכית, זאת אומרת לא מצאנו את הפתרון, נדדנו גם עוד, היינו לאחרונה חודש וחצי באיטליה, ללא כל מסגרת, והדברים האלה קשים, אני קצת מתפזרת, אבל אני אגיד שגם בסקר ראינו שהסוגיות של להחזיק את הלמידה של הילדים, והמוטיבציה שלהם, ולנהל את החומר של הלמידה, אז הצורך הוא ברור, אבל לצד זה יש גם את העניין שמערכת החינוך השתנתה, והעולם השתנה. מערכת החינוך לא בהכרח השתנתה, ואנחנו רוצים פה לעשות את הדברים אחרת, אנחנו רוצים לדבר על מיומנויות, אנחנו רוצים לאפשר את הלמידה הזאת, לייצר את הדור של העתיד שיוכל לעשות מה שהוא רוצה, מתוך תחושת מסוגלות ויזמות וביטחון. אמן. אמן. אז זה היה ככה קצת חפירה, ואני חושבת שזה השלב שאני מעבירה את רשות הדיבור ללורי. אני רק אחדד, המקצועות ההשערה פתוחות לכולם. זאת אומרת, אם בבייסיק זה חלוקה לפי רמות, אז ההשערה כמובן פתוח לכולם. כן, נכון. אוקיי, אז קודם כל נעים מאוד, קוראים לי לורי, אני המנהלת הפדגוגית של Z-School, אני אחראית על צוות המורים, אני אחראית על התלמידים, על מערכי שיעור, על התכנים, כך שבאמת הכל יעבוד כמו שצריך. אני באה מתוך מערכת החינוך, אני כבר מעל 10 מתעסקת בחינוך, כשהגעתי לבית הספר באתי בשביל באמת לעשות שינוי, ונתקלתי בקיר, אז בגלל זה אני כבר לא שם יותר, אני באמת, היה לי חזון ברור, היה לי ברור מה אני רוצה להביא, מה אני המאמין שלי, וזה פשוט, היה לי מאוד קשה לחדור את המערכת, אז אני אספר ככה באמת על האני מאמין שלי, ואז אני אחזור רגע לשקופית אחורה, בשביל להסביר לכם קצת יותר על ה-Back to Basics, שזה בעצם מה ששני אמרה שזה קצת יותר מקצועות ליבה, אבל אני ארחיב על זה תכף. אז קודם כל, האני מאמין שלי זה התאמה אישית לכל ילד. זה לא רק לקחת את הילד ולהתאים אותו לתוך איזושהי מערכת, לתוך למידה, זה הפוך. אנחנו רוצים באמת להתאים את עצמנו, את הלמידה, לילד. זאת אומרת, בסוף אנחנו רוצים שהוא ילמד, ובשביל שהוא ילמד, הוא צריך להיות נוכח, הוא צריך להיות איתנו, ואנחנו באמת צריכים להגיע אליו, בין אם זה קצב שבו הוא לומד, בין אם זה דרך שבה הוא לומד, בגלל זה יש לנו, אני אקח רגע צעד אחורה, אנחנו מתחילים לפני כל כניסה של תלמיד לאיזושהי קבוצה, אנחנו מתחילים בעצם ממשהו שקוראים לו מפגש התאמה. המפגש הזה הוא בעצם בודק מי בכלל הילד, קודם כל איפה הוא נמצא ביחס לעצמו, איפה הוא נמצא ביחס לרמת בני גילו, אנחנו פחות הולכים לפי, אני תכף אסביר, פחות הולכים לפי כיתות, אנחנו לפי רמות, אבל זה משהו שחשוב לנו לראות, ומעבר לכך אנחנו גם רואים חוזקות, יכולות, דרכי למידה, סגנונות למידה, וזה מה שבעצם הכי חשוב, שאנחנו מתאימים את עצמנו בסוף לתלמיד. זהו, אנחנו גם רואים את הקשיים, זאת אומרת גם איפה צריך לחזק, שזה גם לא פחות חשוב, וזה בהקשר הזה בהתאמה האישית. קשר לפני תוכן, זה באמת אחד הדברים שהכי חשובים לי, זה הקשר בין המורה לתלמיד. אני רוצה שהתלמיד ידע לשאול שאלות, אני רוצה שהוא לא יפחד לשאול שאלות, אני רוצה שהוא לא יפחד לקחת סיכונים, שהוא לא יפחד להעז, לנסות, לחקור, כי בסוף מי שלא מפחד לקחת סיכונים הוא זה שלומד. אני רוצה שהתלמיד יהיה פעיל, וזה מושתת באמת המערכת יחסים בין התלמיד למורה. ברגע שהוא מרגיש שיש לו את החופש לעשות את זה, אז הוא לגמרי שם, ומבחינתי, קודם כל, לפני שאנחנו בכלל מתחילים ללמד אותם, אנחנו מבססים איזשהו אמון, איזשהו חיבור, אנחנו נותנים לו רגע להרגיש מה זה תחושת הצלחה, אני יודע שאני יכול, אני מסוגל, אני מאמין בעצמי, ואני חושבת שזה לפני הכל, וזה גם מה שמוביל אותי לדבר הבא, שזה הבנה והצלחה לפני ספק. מבחינתי,
ההצלחה, זה לא הצלחה שהיא נמדדת בציונים, זה לא הצלחה, זה באמת לא מעניין אותי מה הציונים, בגלל זה אני מאמין שלי, אין לנו מבחנים, אין לנו את כל הציונים ואת כל הדברים בעיניי מאוד מיותרים, שזה ללמוד נטו לתוך דבר אחד שמסתכם בשעה ולשכוח את הכל החומר אחר כך, לא. אצלנו זה יותר פרויקטים, וזה חקר, וזה לנסות להבין יותר לעומק, וזה אני לומד, הלמידה היא באחריות שלי, בידיים שלי, אני לוקח את השליטה אליי, מה יותר למידה מזה באמת? אז מבחינתי זה לא הציון וזה לא ההצלחה של הצלחתי בלימודים בסוף, אלא זה שאני מאמין בעצמי שאני מסוגל ואני יכול ואני רוצה ללמוד. דיברנו על מוטיבציה שחסרה, אז זה בדיוק, אני רואה את הידיים, אז זה בדיוק זה לגרום לילד להגיד אני רוצה ללמוד, ומבחינתי זו ההצלחה. ולמידה פעילה וחווייתית, אז אנחנו לא יכולים, ואני באמת, אני חושבת ששמתי את זה על השולחן מול המנהלות, גם שעבדתי איתן בבתי ספר, אני לא יכולה להגיד לילד לפתוח מילון, הם צוחקים עליי, אני מבינה אותם, אני צוחקת ביחד איתם, כאילו איך זה הגיוני, למה אני עומדת בכיתה ומבקשת מהילדים לפתוח מילון, כי זה מה שביקשו ממני, אז אני באותו רגע שאמרו לי, תבקשי מהם לפתוח מילון, פתחתי להם מחשב, הראיתי להם את ה-ChatGPT, הראיתי להם כאילו את כל הדברים החדשניים והעדכניים ועכשוויים שיש, כי זה פשוט לא מותאם מבחינתי לקחת איזושהי חוברת או ספר ולהתחיל, באמת, אני הסתכלתי על הדברים שכתובים בספרים ובחוברות, זה דברים כל כך ישנים ומפעם שאפילו, באמת, רק לנסות להבין מה כתוב שם, אנחנו כולנו הולכים לאיבוד, כולל כל המורים, ואז זה שעות לפני זה בתוך הצוות להתחיל לנסות להבין מה בכלל כתוב שם. אני לא מעוניינת בזה, אני רוצה שהם ייהנו, שזה יהיה עכשווי, שזה יהיה עדכני, שזה יהיה רלוונטי אליהם, שהם ייהנו מזה, שהם ירצו ללמוד את זה. זאת אומרת, איך אפשר בכלל ללמוד כשאתה לא מבין מה אתה קורא? אתה קורא ואתה קורא 20,000 פעם, בלקאוט לא מבין כלום. אז מבחינתי זו לא למידה, למידה צריכה להיות מאוד אינטראקטיבית, חווייתית, מותאמת אישית. זהו, זה אני מאמין שלי. אני אשמח לחזור לשקף אחד אחורה, כדי רגע לחדד את מה ששני אמרה. בדיוק, אז back to basics. מה בעצם היה חשוב לי בכל הדבר הזה? זה בית הספר החופשי, יש פה המון מטיילים, אז כל התכנים, כל החומר שהכנסתי הוא בעצם סביב, קודם כל נגיד, מטבעות, אמרת מטבעות, מפות, מרחקים, מרחבים, באנגלית, איך ליצור שיח, איך לדבר עם מישהו שהוא גם מטייל, מבחינתי כל מה שהם לומדים פה זה לא בהכרח בהלימה לחלוטין במקביל לתכנים של משרד החינוך. כן, יש לי את כל החומרים, יש לי את כל התכנים, אין לי שום בעיה לעשות את זה סביב מה שמשרד החינוך בסוף דורש, כרגע, ממה שאנחנו מתחילים ממנו, זה פחות הכיוון, זאת אומרת, זה יותר, אני רוצה מיומנויות לחיים, הם כן ילמדו חשבון, הם ילמדו אנגלית, הם ילמדו שפה, הם ילמדו את כל זה, אבל דרך החיבור לעולם שלהם, זאת אומרת, בסוף השיעור הם אפילו יכולים לצאת לחקור רגע איזה שהם סמלים, סימנים, מטבעות, מרחקים, זאת אומרת, זה מה שהיה לי מאוד מאוד חשוב, אבל תוך כדי הם גם לומדים חומר לימודי. אני עוברת אז לזה, לורי? כן. ובאמת זה מחולק לפי רמות, יש לנו 3 רמות בעצם שעובדות במקביל, וזה לא רק 3 רמות, כל רמה מחולקת לעוד 2 רמות. זאת אומרת, יש נגיד רמה ראשונה AB, רמה שנייה AB, ורמה שלישית AB, ככה שבאמת כל אחד מקבל את הכי מותאם אליו, לפי הרמה שלו, לפי איפה שהוא נמצא. זהו בגדול, אני חושבת שעברתי על הכל. יש שאלות? זה הזמן, חברים, שתפו אותנו, מה עובר לכם בראש, איך נשמע לכם עד עכשיו, מה עוד לא ברור. שאלה. הילדים שלנו כבר גדולים, ואני רואה שיש את העברית, שבעצם זה אמנם בייסיק, אבל הילדים שלנו כבר המון שנים לא בארץ, ובגיל 16 אני לפעמים נפגשת עם כל מיני קשיים שלהם בעברית. עכשיו, זה לא קשיים של אני לא יודע לכתוב, או יש לי שגיאות כתיב, כי אני כל הזמן באנגלית, אלא יותר דברים של תחביר, או של קריאת טקסטים בעברית, דברים שהם לא ליבה, הם מעבר. ורציתי לשאול אם יש בעצם רמה כזו לילדים גדולים שלא היו הרבה זמן בארץ, והם כבר לא קוראים בעברית, אז כל הכישורי השפה הגבוהה,
שלי זה, אני לא יודעת אם זה רלוונטי היום או לא רלוונטי, או כן בסדר או לא בסדר, אבל לי אישית אני חושבת שנורא כדאי שהם כן יישמרו קצת, וכן יהיה איזשהו קצת תחביר, או איזה קצת דברים שמעבר לשלום קוראים לי כך וכך. אז זו שאלה מעולה. יש תחביר בהחלט, הכנסתי תחביר, הכנסתי טקסטים, הכנסתי ניתוח טקסטים, הכל, יש הכל מהכל, כמו ששני אמרה, זה באמת יהיה מחולק למקטעים של חודשיים, אז ממש כל חודשיים יש להם או נושא או כמה נושאים, נוגעים בהכל, גם לרמה הזו, ואנחנו בגלל זה עושים להם לפני כן את מפגשי התאמה, כדי להבין רגע איפה אנחנו מכניסים אותם. תודה. תודה לך, חנן. אוקיי, next gen. אז דיברנו, האמת דיברנו על הכל, די אמרנו את כל הנושאים האלה, אז אני רוצה להזמין את המרצים שלנו. בואו נעשה את זה 5 דקות לכל אחד, לפי הסדר של שיר, קורין וטל. ויש לנו את יובל גם, שהצטרפה אלינו. יובל בדיוק כתבה שהיא יצאה לדעתי, הייתה חייבת לצאת יש ללמד. תלמיד שמחכה אליי, רשמה. הבנתי, לא נורא. טוב, אז נתחיל. שלום לכולם, לי קוראים שיר, אני בת 30, גרה פה בישראל, ואני בעצם המייסדת של דרימית, שדרימית היא בעצם תוכנית לפיתוח חשיבה יצירתית, מבוססת על כלים מעולם היזמות. אני אגיד 2 מילים על עצמי, שאני כבר יותר מעשור בתחום החינוך, הייתי המון שנים במסגרות של משרד החינוך, והדרכתי גם בבלתי פורמלי כמדריכה במכינה קדם צבאית, ואני אגיד שכשהדרכתי במכינה קדם צבאית ראיתי כמה שכשהילדים לוקחים אחריות על היכולת שלהם לבנות את הלמידה ולבנות את התהליך, הם הרבה יותר מחויבים, הרבה יותר לומדים, וזה גם מה שהוביל אותי לצאת וללמוד את עולם החינוך ליזמות. מה זה? צמרמורת, אף פעם אני מבית איתך, ואני אף פעם לא שמעתי אותך מדברת ככה. איזה כיף. אז אני אגיד שבאמת העולם הזה של יזמות הוא לאו דווקא להיות יזם ולהקים סטארט-אפ, אלא באמת איך אני עכשיו לוקח את הרעיון שלי, את הוויז'ן שלי, ובעיקר את החוזקות שלי ואת מה שאני טוב בהם, ומביא אותם לפרונט. בעצם היום אנחנו מבינים, אני חושבת שכל מי שמתעסק טיפה בחינוך, כולנו יודעים שידע הוא לא מה שרלוונטי, אנחנו כן רוצים לתת את הידע הבסיסי, אבל המטרה היא איך אני בכלל לומד, איך אני ניגש לדברים, איך אני מפתח את הסקרנות שלי, ואיך אני יודע לשאול את השאלות הנכונות, ובאמת להתמודד עם בעיות, ולאו דווקא עכשיו לפתור את הבעיה המילולית שנתנו לי, או דברים כאלה, אלא באמת להתמודד עם בעיות שנמצאות בחיים שלנו, ולהפוך את הרעיונות שלי, שנראים לי הכי מופרכים בראש, ובאמת להפוך אותם למשהו שהוא אמיתי וקיים. ומתוך זה הקמתי את דרימית, שזה בעצם תוכנית לפיתוח חשיבה יצירתית. בעצם המטרה שלי היא שהילדים ידעו לחשוב בצורה קצת אחרת ולהסתכל על המציאות שלהם דרך משקפיים, שהם לאו דווקא הדבר הראשון שכולנו רואים. ובאמת מתוך למידה שהיא משחקית, אני אגיד שלורי אמרה את העניין של החוויה, אני אגיד שמבחינתי הדבר הכי חשוב בשיעור זה שיהיה להם פן, כי אם לא פן להם והילדים כאילו לא איתי והם לא פועלים והם לא עושים, אני יכולה לדבר עד מחר. באמת השיעורים שלי הם שיעורים שממש מבוססים על אתגרים, אנחנו לא עולים ואני פשוט מדברת ורצים, אלא באמת בכל שיעור הילדים מקבלים איזשהו אתגר, הם חוקרים, משחקים, מתכננים, ובעצם מביאים את הרעיונות שלהם קדימה, זה לאו דווקא אני מלמדת אותם, אוקיי, בואו נלמד על איך בונים פיץ', בואו תכירו את נאום המעלית, אנחנו כמובן נכיר את המושגים האלה מעולם היזמות, אבל המטרה שלי זה שהם יעשו את הנאום המעלית, שהם יגידו לי מה כדאי לי להגיד אם אני פוגש יזם ומדבר איתו על הרעיון שלי. ובאמת, אחד הדברים האלה של למידה מרחוק, שהם לא רק יושבים ומקשיבים, אלא באמת מפגשים פעילים שמקבלים משימות ויוצרים תוך כדי השיעור,
וזה פשוט מרחב לתת להם מקום להביא את הרעיונות שלהם, להביא את הדברים שהם מרגישים שהם טובים בהם. יהיו ילדים שיהיו יותר טובים בתכנון, יהיו ילדים שהם יותר טובים בעיצוב, יהיו ילדים שהם יותר טובים בעמידה מול קהל, והמטרה שלי היא באמת לדעת לעשות את החיבורים האלה, גם בדינמיקה, אמנם אנחנו לא אחד ליד השני, אבל ליצור במה אני טוב, איך אני יכול להביא את החוזקות שלי ואת היתרונות שלי לתוך הקבוצה. זהו, אז נראה לי שדי נגעתי בהכל, ואם כזה משהו לא היה מספיק ברור, וזה... אני אוסיף ששיר ולורי מקימות בימים אלה 2 מרכזים פה בארץ, שנפתחים בשנה הבאה, אחד בחיפה, אחד בתל אביב. נכון מאוד, ואני אגיד, ואני אצטרף גם למה שלורי אמרה, של היכולת שלנו לראות במה הילד טוב, כאילו החוזקות שלו, והיכולת שלנו לדעת להתאים בזד-סקול את התכנים כדי שהם יהיו טובים לו, היא בעיניי אחד הדברים שהכי חסרים במערכת החינוך, וזו סיבה גם שכאילו עזבתי והגעתי לזד-סקול, כדי באמת לראות את הילד, ואני יודעת להגיד, בלי להרים לעצמי יותר מדי, שבאמת אנחנו יודעים להתאים ולעזור לילד להוציא מעצמו דברים שהוא בכלל לא חשב שהוא יכול. אז זהו. קורין, את איתנו? חד משמעית, מקשיבה לכל מילה ונהנית. אז שלום לכולם, אני קורין, אני אחראית בעצם על כל התחום של הכסף. החל מלהבין מה זה כסף בכלל, השקעות, שוק ההון, נדל"ן, בעצם כל העולם הכלכלי. אני אספר לכם קצת עליי, ואז אני אספר לכם למה בכלל יש לי תשוקה כל כך גדולה באמת ללמד את הדור הבא, מה זה כסף ואיך מתעסקים איתו ואיך מתנהלים איתו, ובכלל מה זה כל הדבר הזה. אז אני גדלתי לאמא חד-הורית, לא חסר לנו שום דבר כלכלית, אבל גם לא היה איזשהו שפע. והיה לי המון שאלות, ובעיקר רציתי לדעת איך לי יהיה את מה שלשכן שלי יש, ואין לי כרגע. למה לכולם יש נעל נייק ולי יש נעל מהשוק? ועם השנים הפכתי את המחסור הזה לצורך ורצון מאוד מאוד גדול להבין בכסף, ועם השנים כמובן גם ללמד אחרים ברגע שאני הבנתי מה זה כסף, אז אני מגיעה עם תואר בכלכלה, והיום חלק מהעיסוק שלי זה בעצם ללוות משפחות, ללוות אנשים בתהליכים כלכליים, אז אני רואה בעצם את התוצר של מה זה כשלא מלמדים אותנו על כסף, ומה קורה לנו כאנשים בוגרים, כשאנחנו לא מכירים ולא לומדים את השפה הזאת, ובאחד מהשיעורים שהעברתי, אני תמיד מתחילה ופותחת ושואלת את הילדים, למה בכלל להבין בכסף? למה לא לשחק עכשיו בסוני עם חברים, או לצאת לשחק כדורגל? אז אחד התלמידים אמר לי משהו מאוד יפה, כי זה שפה. כמו שיש אנגלית, עברית, ספרדית, גם כסף זה שפה, ואם אנחנו לא נלמד את השפה הזאת, אנחנו נהיה גדולים ולא נבין איך לדבר אותה. אז זה ממש ככה. כחלק מהעשייה שלי גם כתבתי ספר לילדים על התנהלות כלכלית, אני יודעת שאתם נמצאים בעולם, אז הוא נמצא באמזון, הוא לא נמכר בארץ, הוא נמכר ונכתב באנגלית, אז אתם יכולים ככה להציץ אחר כך, הוא נקרא Money Secrets Every Kid Should Know, גם מתוך רצון להוציא את הדבר הזה לעולם, וגם קצת מתנה לעצמי, לילדה שהייתי שלא היה לה את מי לשאול. מעבר לזה אני גם מרצה במכללה למינהל בארץ, זאת אומרת, כל עולם החינוך, כל עולם הלמידה בעצם מאוד מאוד תמוה ומוטבע בחלק ממה שאני עושה. כשאנחנו בנינו את התכנים ואת השיעורים, ויש לנו קורסים ככה שרצים ברחבי הארץ, הדגש שלנו הוא להביא את העולם הכספי בגובה העיניים ובהתאם לעולם של הילדים. אני כל הזמן בכל השיעורים שמה דגש על סרטונים ועל משחקים, ובעצם על זה שהלומד, הילדים, הם אלה שפעילים בשיעור, הם אלה שמביאים את החומר, המדריך נמצא שם כדי לכוון, כדי לתת את הטון המקצועי, אבל בסוף כל המהות וכל העיקר זה שהילד יהיה פעיל, שהוא יחווה את החיים האמיתיים, ואת החיים האמיתיים ביחס לגיל שלו, זאת אומרת, אנחנו יודעים להתאים את התוכניות שלנו ביחס לשכבות גיל,
אצלנו זה גם יכול להיות מבחינת רמה ולבל, אבל זה יותר מבחינת גילאים. אם אני בוגר יותר, יש דברים שרלוונטיים יותר לגיל הזה, אם אני צעיר יותר, יש דברים שרלוונטיים יותר לגיל הצעיר, וככה בנויות כל התוכניות שלנו. וזהו, זה בגדול, אני מאוד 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 באמת נרגשת להיות חלק מהדבר הזה, ולהיות חלק מזד סקול באופן כללי, ולהפיץ את הידע הכל כך כל כך חשוב, שבאמת באמת יכול לשנות חיים של הילדים שלנו כבוגרים. בא לי לתת איזו דוגמה אישית, למשהו שגם שיר וגם קורין זה מתחבר ביחד. הבן שלי הוא יזם בנשמה, והיות שאנחנו בתאילנד וזה לא כל כך בריא פה לעשות יוזמות בציבור, אז מצאנו כל מיני דרכים יצירתיות, ואחד הדרכים למשל עכשיו הוא אופה עוגות. אז הוא היה צריך לחשב את העלות של המצרכים, לעשות המרת יחידות, גרמים, מיליליטרים וכדומה, ולהפיק איזשהו תוצר, להבין מה הרווח שנשאר לו, ולחשב את כל זה, ולעשות יזמות נפלאה. אז הנה, סתם ככה דוגמה. יפה. למידה תוך כדי תנועה. טל, אתה רוצה להציג את עצמך? כן, אני רק אתנצל מראש קודם כל על הרעשי רקע, כי הבן שלי פה איתי. לי קוראים טל מיכלס, נעים מאוד. אני מה שנקרא ילד נצחי. אני מתעסק באנימציה ובאיור ובקומיקס ובקולנוע ובסרטים ובכל הדברים האלה. אני ארים אותו כדי שהוא יפסיק לעשות רעש. רגע. שנראה אותו. וזה איתנו לי, זה הבן שלי. מתוק. אחד משניים. זה מכבד את המובייל שלו. ואני בגדול מלמד בזד סקול, רוצה ללמד בזד סקול, אנחנו ממש בונים את זה עכשיו, את כל הנושא של תלת ממד. בין אם זה מידול או בניית דגמים בתלת ממד, אם לקחת אותם לאנימציה, אם לקחת אותם אחר כך לכל הפן הפרסומי, כל הדברים, כל העיסוק בארט, זה פחות או יותר המסלול שלי. אני הייתי ב5-6 שנים האחרונות גם כן במשרד החינוך מורה לאומנות, ונורא ניסיתי להכניס פנימה את העולם הזה של ארט דיגיטלי, וכל פעם נתקלתי באוזלת יד אחרת של המערכת, בין אם זה האיכות של המחשבים, האיכות של התוכנות, או בין אם זה חוסר הידע, שאנשים לא מבדילים בין מדפסת תלת ממד כמו מה שיש פה בצד, לבין מכשיר חותך לייזר, או מדפסת פלוטר שהיא פשוט מדפסת שמדפיסה קבצים ודפים, אבל על דפים ענקיים. ונורא נורא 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 רציתי להכניס את התחום הזה של חדשנות בעולם האומנות לתוך בתי הספר. אז הגיעה גם הקורונה והגיעה המלחמה, המורים לאומנות היו הראשונים שקצצו להם את הכנפיים. ומאז אני בהכשרה שלי אנימטור, אני סיימתי לימודים במנשר לאומנות ב-2015, גם באנימציה בתלת ממד. פחות או יותר מאז אני מתעסק בחינוך והוראה, חוגים, צהרונים, שיעורים פרטיים בנושא. וזהו, אני באמת בא לקחת את אותם ילדים שיש להם רעיונות בתוך הראש, ולהוציא אותם החוצה. אספר לכם סיפור קטן על למה אני ממשיך את הדבר הזה למרות כל הקשיים. לפני כבר קרוב ל10 שנים, העברתי שיעור אנימציה במסגרת חוג שעשיתי בצהרון לכיתות ב', ועשינו ממש אנימציה פשוטה בפנקס. אתם יודעים שמציירים ציורים מעבירים דף, כל פעם מציירים עוד ציור, ואז מדפדפים את זה, נקרא דפדופורמה אצל הילדים, ולימדתי אותם לעשות כדור קופץ, צייר אנימציה של כדור קופץ,
80% מהכיתה קשקשו קשקושים, וילד אחד הבין את כל מה שהסברתי לו. והסברתי את זה שם במונחים של סטודנטים, כי אני באמת מאמין בלהסתכל לילד בגובה העיניים, לדבר איתו כמו בן אדם. ואותו ילד קלט את הכל, ילד בכיתה ב', ומשהו נפתח לי בלב ואמרתי, מספיק הילד האחד הזה, שיקלוט את מה שאני מעביר לו, עשיתי את העבודה שלי. כי הם היום באמת יושבים כמו, אני לא יודע איך להגדיר את זה, הם יושבים בתוך כלוב, ודוחפים להם את האינפורמציה לתוך הראש, והם לא רוצים את זה. הם רוצים את הבחירה, הם רוצים את החופש, אבל תוך כדי הם גם רוצים שמישהו יוביל אותם. ומערכת החינוך של היום באמת, לפחות בישראל, היא לא נמצאת שם. היא נמצאת שם בציונים, היא נמצאת שם תעשו את העבודה, לא משנה לנו מה תהיו בסוף, העיקר שעכשיו תעשו את העבודה. אני מאמין בלהסתכל קדימה, אני מאמין בלראות לאן אתה לוקח את החזון שלך, לאן אתה לוקח את הרעיונות שלך, איך אתה יכול לפתח אותם. ובשביל דברים כאלה צריך גם אומץ, גם ראש פתוח, וגם לחשוב מחוץ לקופסה. הרבה מאוד לחשוב מחוץ לקופסה. וזה מה שהשיעורים שלי, אני שם דגש עליהם, כאילו, אני נותן איזושהי משימה, אתם לוקחים, לא חשוב לי לאן תיקחו אותה, העיקר שתזרמו ותפתחו את הדמיון שלכם קדימה ותוציאו משהו. בין אם זה עכשיו אנחנו עובדים על דמות לסרט אנימציה שאתם עושים, או בין אם אנחנו עובדים על דגם שאתם רוצים עכשיו לייצר איזשהו מוצר, אנחנו עכשיו התחלנו לעשות מחזיקי כוסות גלידה. אז באים אליי מלא ילדים, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. וזה פשוט מין התפרצות יצירתית כזאת, שנורא נורא כיף לחוות אותה כל פעם מחדש, ואני מאוד מקווה שגם בזה כול אנחנו נצליח להרים את זה עוד שלב אחד למעלה. תודה, טל, תודה רבה. טוב, אנחנו מתקדמים. קצת לשקופיות, מה יש לנו בהמשך הדרך? אוקיי, אז למה אנחנו פה? אנחנו רוצים את החיבור הקהילתי חובק העולם, תחושת בית, תחושת שייכות, תחושת יצירה, למידה שמותאמת לעולם החדש, ושמעתם את המורים שלנו, אני חושבת שהם לגמרי שם. ואנחנו מתחזקים תוך כדי תנועה, זאת אומרת, מה שיהיה היום לעומת מה שיהיה בעוד חצי שנה או בעוד שנה, לא בהכרח יהיה אותו הדבר. אנחנו נלמד תוך כדי תנועה, ואני חושבת שמי שפה ויתרשם יכול גם להיות השגריר שלנו בסיפור הזה. אני דווקא, כן, בגדול, תכף נראה את הגוגל פורם, שדרכו אנחנו נצליח לאסוף את כל המידע על מי נמצא איפה, מה ככה המסגרת שעות המועדפת, זה יהיה מורכב, ואנחנו נצליח לייצר את הדבר הזה, ובשביל זה אנחנו צריכים שתמלאו את הטופס. מפגשי התאמה למקצועות הליבה, אני חושבת שלורי הסבירה את המשמעות של זה ואת החשיבות של זה, ואני חושבת מהורים שעשו את התהליך הזה אצלנו וקיבלו את הסיכום, זה נותן להם המון מידע, אני אגיד את זה עוד פעם, מעבר לסיפור הלימודי, על החסמים ועל האיכויות של הלמידה, של כל הזמן אמרנו ילדים, של הילדות שלכם. ואחרי זה נתקדם לשבץ את מערכת השעות. אז אנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מהדבר הזה, ואני רק אגיד שמי שימלא את הגוגל פורם ביממה הקרובה, מה? כן? יקבל מאיתנו הטבה, גישה לאחד מהקורסים הדיגיטליים שלנו, לבני נוער, יש את קורס הסייבר פאט, קורס הסייבר, 8 יחידות ממש רציניות, קצרות, כל יחידה זה 20-25 דקות על למידה של סייבר, ושרתים, ופיירוולים, ופורטים, ולא יודעת מה, וקורס נוסף, שני, של קפקאט,
מונחה, למידה עצמית, אז מי שירשם, ניצור איתו קשר גם עם פרטי גישה לקורס. אני שמה פה בצ'אט את נציין רק למי שלא בעולם הזה, קפקט היא תוכנת עריכה. כן, קפקט תוכנת עריכה, זה קורס שהוא גם מתאים למבוגרים, והסייבר הוא לגמרי לבני נוער. ואני חושבת שזהו. אני רוצה להגיד לכם שיצא לי לאחרונה כמובן לדבר עם לא מעט הורים, ויש כמובן כל מיני פתרונות בשוק. יש פתרונות חינמיים, כאן אקדמי, יש כל מיני אתרים נפלאים שיש בהם מאגרים מדהימים של חומרי לימוד. כולם אבל בשלב מסוים מגיעים לחסם הזה של או שהקושי לגרום לילד באמת לשבת עכשיו להיות שם, או שפשוט הילד זולג כי המסך מולו בלי השגחה, אז פתאום הוא עובר ליוטיוב ככה בלי שההורה שם לב. אז אני חושב שזה דבר אחד שאנחנו כבר מבינים על בשרנו שהוא לא נותן את המענה המתאים. הוא יכול להיות חומר עזר, הוא יכול להיות אחלה דרך לתת לילד זמן מסך איכותי, אבל אנחנו רוצים כאמור משהו מעבר. ואנחנו צריכים אתכם שתהיו השגרירים, כמו ששני אמרה, ותעזרו לנו להקים את דור המייסדים, ויחד איתכם שנמריא כמה שיותר גבוה, וניתן לילדים שלנו כמה שיותר אפשרויות להגשים את עצמם. אם אפשר, אני רוצה לספר משהו קטן. עבדתי באוניברסיטת תל אביב לנוער לפני בערך, בטח 17 שנה. הייתה שם איזושהי תוכנית נורא מפוצצת, טייטל, תוכנית הנשיא לטיפוח מדעני וממציאי העתיד. בסדר? תוכנית שיזם פרס, היה איזה פורום כזה, באוניברסיטת תל אביב הייתה ראשונה שהרימה את הכפפה. במחזור הראשון היו לנו 8 תלמידים. 8 תלמידים ששמרנו עליהם כמו, לא יודעת מה, אני עדיין זוכרת את השמות של כל, כאילו מעבר לכל ילד, ההורים שלו והטלפון, הכל, ממש ברמת מערכת יחסים מטורפת. והתוכנית היום בתל אביב, 3 מסלולים, 4 שנתונים, והיא ב5 מוסדות חינוך היום. לימים תוכנית אודיסאה, מי שמכיר, אז זהו, אז זה החזון. ומי שיבוא בהתחלה יהיה לו כיף, הוא יקבל המון יחס. שאלות מהקהל? יש עוד? אז חברים, אנחנו... כן, בבקשה. בקטע יותר מעשי, איך בעצם זה מתקיים? אתם בונים בעצם תוכנית אישית? זאת אומרת, אני אספר בכמה מילים על הקבוצה שלנו. אנחנו 4, אני וליאת, אנחנו אימהות של 2 זוגות תאומים, אנחנו גרים יחד וחברים, ואנחנו כבר כמעט שנה בבית ספר אונליין, שהוא ממוקם בבנקוק, והילדים שלנו לומדים לבגרות של ה-GCSE באנגליה, ויש לנו כבר לוז, והם לומדים יחד כל פעם בבית אחר, אנחנו פיצחנו גם את הקטע החברתי, ואנחנו פשוט רוצים להעשיר להם את הלוז, בדברים שהם בגדר של התפתחות, גם של רשת, גם AI, גם התפתחות, ראיתי שיש לכם שם תחומים של הצילום והמוח האנושי ויזמות, וזה מאוד חשוב. אז אני רוצה לשאול בעצם איך אנחנו הלכה למעשה בונים, מצליחים להכניס כביכול את השיעורים האלה, שאנחנו בוחרים או שהילדים שלנו יבחרו מתוכם, לתוך המערכת כבר המובנית שיש לנו, ובקטע של התשלום, האם אנחנו משלמים בשביל התוכנית, או משלמים לכל שיעור בנפרד, או בגלל שאנחנו 2 ילדים במשפחה, איך זה בעצם ילך. אלייך. אוקיי, אז אני אתחיל מהסוף. יש הנחת אחים, אח שני עם 20% הנחה. לגבי המערכת שעות, התשובה הקצרה היא אין לי מושג, אבל בדיוק בשביל זה אנחנו נתחיל לאסוף את הפניות מכל רחבי העולם, וננסה לראות, נגיד אני לא יודעת, אני מתארת לעצמי שלא לומדים מימי ראשון, אולי זאת אופציה, אולי דווקא אחר צהריים שלכם זה יחסית מוקדם אצלנו,
יש לנו מורה, יש לנו גם מורים מכל העולם, זאת אומרת, יובל שהייתה איתנו היא בכלל בסרי לנקה, כאילו יש המון גמישות, יש לנו גם מורה דוברת אנגלית, אמריקאית שעשתה עלייה ועכשיו חזרה והיא רוצה ללמד מדעים והיא בשעון ארצות הברית, אז נתאים את זה. הכלל היחידי בכל תחומי ה-Next Gen הוא מינימום של 5 בקבוצה. כל השאר גמיש. לגבי העלויות, נכון, זה לא במצגת, זה באתר, ה-Back to Basics זה 70 שקלים לשיעור, שיעור בין 45 דקות ל-50 דקות, 3 פעמים בשבוע, אתם יכולים לחשב, והקורסים של ה-Next Gen זה בין 50 שקלים לשעה ל-70, זה תלוי בקורס, כי יש קורסים שדורשים פלטפורמת AI כלשהו, ואז אנחנו כאילו שמים את הטוקנים בפנים. אתם עובדים היום עם קבוצות? כן, יש לנו גם מרכז לימודי באתונה, בשותפות, לא יודעת להגיד את זה בדיוק, אבל הוא שלנו, באיזשהו אופן. איך אתם עובדים עם קבוצות היום? לורי? מה הכוונה איך? תדייקי רגע את השאלה. תתארי לי איך זה נראה, סדר יום, לעבוד עם קבוצה, איך זה עובד? איך המרצה, מתחלפים המרצים, יש מרצה אחד, יש שעות, כולם מאותו גיל, איזה גילאים, אנחנו מדברים פה על קבוצה שלנו ילדים בני 16, נערים, זה לא אותו דבר כמו גילאי 8-10, מסכימה. משהו אחר לגמרי, כל הדברים שאתם מדברים עליהם, אנחנו כבר 5 שנים לא נמצאים בארץ, אנחנו כבר הרבה זמן מצאנו פתרונות של חינוך ויזמות, אנחנו חיים את זה ביום יום, אנחנו יודעים איך זה נראה, בעלי הוא זה שיזם את הקבוצה של הבני נוער ברחבי תאילנד, וחיפש את בתי הספר שיתאימו מהסיבה, אנחנו לא דחפנו לכיוון של לימודים, זה פחות מדבר אלינו, לסיים עם תעודות, אבל הילדים בסופו של דבר רוצים שיהיה להם איזושהי כרטיס כניסה בהנחה והם ילכו ללמוד איפשהו בעולם, ולכן כן היה חשוב להם, אז הם נכנסים גם ממקום שבו הם בחרו ללמוד, זה משהו שהוא אחר, יותר על גילאים צעירים יותר, אני חושבת שאנחנו קצת נמצאים במקום אחר, קצת שונה, ואני לא בטוחה שיש לכם את הפלטפורמה הזאת עבורנו, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאפשר לעשות את זה ביחד, אבל נכון לכרגע אני לא בטוחה. שני, רצית רגע להגיד משהו? כן, אני רק רוצה להגיד שיש פה שני דברים, סליחה, דבר ראשון, עניין המוטיבציה, הוא פנימית אצלם, שזה הדבר זה כוח עצום. ודבר שני, יש לנו לא מעט ילדים בסיטואציה הזאת, נגיד שבחרו שהם החליטו שהם רוצים לחזור לארץ להתגייס, או הם רוצים בגרות ישראלית, ואז זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה, הם ממש לומדים לבגרות, מתוך בחירה שלהם. אז כן, לורי. אז ליאת, שאלה טובה, והאמת שבית הספר החופשי הוא יהיה שונה ממה שלומדים אצלנו בקבוצות בזט סקול, כי זה בעצם פלטפורמה שהיא קצת אחרת, אז אצלנו באמת יש קבוצות שמיועדות לרמה ספציפית, לבגרות ספציפית או לשכבת גיל ספציפית, זאת אומרת זה מאוד סביב משרד החינוך, פה זה לא ממש יהיה, אלא אם כן אמרתי גם מראש שאם יהיה ביקוש לקבוצות שירצו לרוץ במקביל לתכנים של משרד החינוך, אנחנו נפתח. אבל אנחנו לא מתחילים מזה, אנחנו מתחילים באמת מרמות, יש רמות לילדים היותר גדולים, שזה בעצם רמה שלישית, ויש לה רמה A ורמה B, אז זה גם לפי רמות, ואנחנו גם נלמד את השטח תוך כדי, ואנחנו נדע לחלק את החלוקה הזאת בצורה טובה יותר, המטרה שלי זה לעשות התאמה כמה שיותר אישית לילדים, ואנחנו באמת בקבוצות אנחנו טובים, אנחנו מכירים, אנחנו יודעים, אנחנו מגישים לבגרויות, אז סך הכל קבוצות אצלנו רצות ואין לנו שום בעיה לפתוח קבוצה. שוב אני חייבת לציין את זה שבית הספר החופשי הוא טיפה אחר ממה שאנחנו עושים אצלנו בזט סקול, זאת אומרת אני רוצה שפה הילדים יקבלו יותר מיומנויות וכלים לחיים וכן יהיו חלק מהלופ וילמדו וישכילו, אבל אני לא בהכרח רוצה להגיש אותם עכשיו לבגרויות. זה ענה לך על השאלה ליאת, או שכיוונת ל... זה בדיוק מה ששיערתי לעצמי לפני שנכנסתי לזום שלכם, שיערתי לעצמי שזה מה זאת הפלטפורמה.
ואיפה זה פוגש אותך? יכול מאוד להיות ספציפית לדברים, תכנים מאוד מסוימים, יכול להיות שזה יהיה נכון לשלב אתכם, צריך לחשוב איך עושים את זה. וגם צריך לבדוק. זה בדיוק הרעיון. ארבעת הילדים שנמצאים כרגע בקבוצה, שזה בהנחה, שזה מעניין את כולם ביחד, כי אחרת זה כמו שיעור פרטי. בסוף זה לקחת שיעור פרטי, אם כל אחד בעצם מתעניין בתחום שהוא אחר ושונה, שזה גם בסדר, אבל לא לשם זה התכנסנו פה. אני אתן לך חידוד שגם עלה משיחה עם הורים אתמול, שבאמת יש לנו פה גם קבוצה של בני נוער שחברו יחד לשיעורים פרטיים משותפים, ונוצר תסכול מאוד גדול בקבוצה, כי חלק מהם ברמה X, חלק מהם ברמה Y. שיעור פרטי אחד שמכוון לכולם, הוא לא מתאים, כי חלק משתעממים, חלק לא מבינים, חלק, זה כאילו מורכב. אז בגלל זה פה אנחנו ממש רוצים לבנות סט מודולרי, שיוכל להתאים לכם או כהשלמה, או כבסיס ראשי, איך שמתאים לכם, ברמות שמתאימות למי שבאמת, כמו שאת אומרת, שיש לו את המוטיבציה והרצון לתחום הזה, שיהיה עם עוד אנשים שיש להם את אותה מוטיבציה, באותה רמה, ויוכלו יחד לרוץ הלאה, מה שנקרא. לא שכל אחד מתחיל מנקודת זינוק אחרת. אני אגיד גם עוד משהו לגבי זה, למידה מקוונת בקבוצות זה אתגר. אתגר רציני למי שעוסק בתחום. שפרתי על שלב מוקדם יותר, אבל בשלב אחר עבדתי בתיכון הווירטואלי של משרד החינוך, שם עשינו המון ניסויים סביב זה, וגם במלחמה האחרונה הובלתי עבור משרד החינוך, האחרונה, זה היה באוקטובר, נובמבר 24, לא האחרונה, פרויקט של למידה בחירום מרחוק, וגם שם עשינו עוד דברים בתחום הלמידה מרחוק בקבוצות, ויש לי הרבה ניסיון בתחום שאני חושבת שאפשר, שבגדול זה הרבה למידה פעילה, זאת אומרת, פחות מורה שעומד, וזה מאוד מתחבר לכל האני מאמין של אורי מבחינת איך להעביר את החומר, ולתפיסה של שיר ושל טל, זאת אומרת, אנחנו מאמינים בלמידה פעילה. בהחלט. תודה. תודה. חברים, תודה לכם. תודה רבה רבה. תפיצו לעוד חברים, כל מי שזה יכול להיות לא רלוונטי. לקבל את ההקלטה. כן, כן, בוודאי, ההקלטה מיד עם תום השידור תתחיל לרוץ ותופץ בקבוצות. אתם בבנקוק החופשית? לא. אוקיי. איך הגעתם אלינו? קימי, את שם? איך הגעת? לא יודעת, קימי שלחה לי. אני בקבוצה של צ'גמאי, אני הגעתי דרך צ'גמאי. אוקיי. ויש לנו גם קבוצה לבנקוק, אם רלוונטי לכם. וכמובן גם גוגל פורם שנפיץ בקבוצות, זה עוד היום, ולקבל את ההטבה המדהימה ש... כן, אולי נשים פה רגע בצ'אט את האתר, שדרכו יש גישה. שמת כבר את הגוגל, אוקיי. שמתי את זה, ואני שמה גם את האתר. מעולה. אז תעשו לכם רגע, תעתיקו את זה מהצ'אט, אתם בקהילת וואטסאפ? כן. כן, מעולה, מעולה. אז יש לכם הרבה דרכים ליצור איתנו קשר, לכל שאלות שיצוצו, לכל דברים שתרצו לברר בהמשך, אנחנו פה. תודה רבה לכולם. ביי. תודה רבה. בדיוק רציתי להגיד שנעצור את השעה, אבל עכשיו...